המטרה תהיה הפעם להתעסק בקצרה בהשוואת וקטור זוויות כדי למצוא שילוש טוב יותר של נקודות. אז נגיד יש לנו כמה נקודות, נגיד לצורך העניין בוא נניח יש לנו 4 נקודות, 1, 2, 3, 4, או קבוצה 1, 2, 3, 4. אני יכול לחבר בכל מיני דרכים את הנקודות האלה, בוא נגיד אני מחבר בצורה כזאת ושם או קו כאן או קו בצורה כזאת. עכשיו אלה שני שילושים שונים, אני יכול לשלש עם קו אנכי ועם קו אופקי. תארו לכם יש מרובע, 4 נקודות קודקודים, אני יכול להעביר באמצע קו או בין שני נקודות כאן או בין שני נקודות כאן, אני אצור שני שילושים שונים של המרובע הזה. ועכשיו השאלה היא איזה שילוש הוא יותר טוב, אז התשובה היא שהשילוש הוא יותר טוב הוא השילוש עם הוקטור זוויות הטוב יותר. אז אפשר לבדוק וקטור זוויות, מה זה וקטור זוויות? אגיד וקטור זוויות פשוט. מה הזוויות? מסדרים אותם מהקטן לגדול. אז אם אני אשים קו אנכי, יהיה לי זוויות מסוימות במשולש, אני אשים אותם בסדר עולה, ואם אני אעשה קו אופקי, יהיה לי זוויות אחרות במשולש, אני אשים אותם בסדר עולה. הקבוצות האלה של הזוויות, נקרא להם וקטורים, ואת הוקטורים האלה אפשר להשוות, ההשוואה תהיה במטרה שהזווית המינימלית שמבדילה ביניהם תהיה מקסימלית לווקטור שמקיים את הדבר הזה, הוא הווקטור שינצח, כלומר הוא הווקטור העדיף. למשל נגיד במשולש הראשון יהיה לי 30-30, זה צריך להגיע ל-180, אז 30-30-120 ו-60-60-60 או 40-40-100, אז בווקטור אחד יהיה 30 ואז 30 ואז 120, הווקטור השני יהיה 40, 40 ואז 100. אז בוא נעשה משולש 30, 30, 120 ומשולש שני 30, 60, 90. אז אם נשווה את שני הזוויות המינימליות בשני המשולשים האלה, שניהם 30, אז זה לא עוזר לנו להבדיל ביניהם. נעבור לזווית הבאה, במשולש אחד זה 30, במשולש שני 60, אז הנה יש לנו זווית מהמינימום, שהתחלנו מהזוויות הקטנות והתגברנו, מצאנו זווית מינימלית שמפרידה ביניהם, נעדיף את המשולש שיש לו את המינימלי המקסימלי, אז בין 30-30-120 ל-30-60-90, מכיוון שה-30 וה-60 אלה מה שמבדיל אותם, הזווית השנייה, אז העדיף יהיה מי שעם הזווית 60, ולכן נעדיף את המשולש של 30-60-90, וזה יהיה המשולש שנבחר כדי לשפר את השילוש שאנחנו עושים. וזה הרעיון של שיפור של וקטור זוויות, בעניין השילושים. אם יש תיקונים מאוד שפות, אפשר לכתוב, זה הכל.